נשיאות נכבדה, חברי סגל, בוגרות ובוגרים, משפחות יקרות. שמי זוהי גיגי, בת 37, אימא לנעמי בת ה-14. כיום סטודנטית לתואר שני בלימודי נשים ומגדר באוניברסיטת חיפה. לפני שנה, והיום זה רשמי, סיימתי תואר ראשון בספרות וחינוך באוניברסיטה הפתוחה. אולי לא תאמינו, אבל חלק מהנאום הזה כתבתי לפני יותר משנה. ישבתי במטבח, איפה שיש שולחן מספיק גדול לפרוס עליו את כל ספרי הלימוד. היה לי ממן לכתוב, אבל הראש שלי היה במקום אחר. מוקפת בספרים וכמות מוגזמת של טושים זוהרים, דמיינתי את עצמי עומדת מולכם ונושא דברים. בחיי שלא דמיינתי את הרגע הזה. עכשיו שאני כאן, זה עדיין מרגיש כמו חלום. חלום שהתגשם. אני מספרת את זה כי זה הביא אותי לחשוב על דברים שפעם לא העזתי לדמיין. דברים כמו השכלה גבוהה, למשל, כמו תואר ראשון. נולדתי וגדלתי בנצרת עילית, בתקופה שלא הייתה הרבה מודעות ללקויות למידה. בבית הספר היה פער ברור ביני לבין חבריי ללימודים. בזמן שהם התקדמו עם החומר, הייתי עסוקה בניסיון להבין למה אני לא מבינה. את הפער הזה, לצערי, לא הצלחתי להדביק. בתחילת י' זומנתי למנהלת הפדגוגית. היא סיפרה לי בשיחה הזו שאינני מתאימה לבית הספר, ולמסגרות בכלל, שכל ניסיון שלי להמשיך וללמוד מועד לכישלון. לילדות כמוני, כך אמרה, אין מקום. אולי תוכלו לתאר לעצמכם איזה מסלול מחכה לנערה בת 16, ללא מסגרת, ללא השכלה. מה שעצוב באמת הוא שבמשך יותר מעשור המשכתי להאמין לסיפור שלה שאני לא מתאימה. בפעמים שניסיתי לברר לגבי תואר ראשון, עמדתי מול תנאי קבלה שלא היה לי סיכוי לעבור. וכאן אולי הרגע לומר, האוניברסיטה הפתוחה היא המסגרת הראשונה שכשהגעתי אליה לא שאלה אותי מי הייתי, אלא שאלה אותי מי תרצי להיות. לא דרשו ממני תעודת בגרות, פסיכומטרי או כל חסם אחר. רק דבר אחד הייתי צריכה, לרצות ללמוד. ובכן, רצון היה, וגם כמה שדים במגירה. מכירים את המשפט הזה שמורים אוהבים לומר, מי שרוצה ללמוד משקיע ומצליח? אז אני ממש רציתי וממש השקעתי, אבל להצליח לא כל כך. עד שאחד המנחים כאן עזר לי להבין שהבעיה היא לא בתשובות שכתבתי, אלו היו תשובות טובות. הבעיה הייתה בפער בין מה שעניתי לבין מה שהתבקשתי לענות. בדיעבד אני חושבת שהוא ידע מה תהיה התוצאה כשאמר כדאי לך לגשת לאבחון. כך קרה שבגיל 31 הבנתי סוף סוף למה אני לא מבינה. הסתבר שיש לי לקויות למידה. אך הפעם זה לא היה מכשול, להפך. נפתחו בפניי דלתות מרכז איתן בדיקנת הסטודנטים. קיבלתי תוספת זמן, בחינה בכיתה קטנה, מורה פרטי שלימד אותי איך ללמוד. גם בפן הכלכלי לא נשארתי לבד. קיבלתי מלגה משמעותית ומוטיבציה להוכיח שאני ראויה. בהזדמנות מיוחדת זו, אני רוצה להודות למשפחת שקורי, לשימון, רובי וקרן, על תמיכתם לאורך השנים במלגות אשר סייעו לי ולרבים נוספים. אתם חלק משמעותי במסע שלי. בשבילי, האוניברסיטה הפתוחה היא לא עוד מוסד אקדמי, היא מערכת תמיכה. לאורך הדרך, זכיתי גם לתת חזרה ולסייע בגיוס מלגות. סיפרתי את הסיפור שלי בכנס עמותת הידידים בישראל, נפגשתי עם תורמים, ובנקודת C של חיי, נבחרתי לנעום בגלה לגיוס כספים בניו יורק. עוד חלום שהתגשם. לסיום, לא פעם שאלו אותי, מה תעשי עם תואר בספרות? ובכן, אין לי מושג. אני רק יודעת מדוע זה חשוב. כילדה הספרים הצילו אותי. כל זמן שנשאבתי לתוך העלילה, לא הייתי ברחוב, הייתי בטוחה. כאישה בוגרת, השכלתי להבין יותר. ספרות מלמדת אותנו על האנושות ומפתחת חשיבה ביקורתית יותר מכל תחום אחר. היא עוסקת בניסוח מילולי של המשוואה האנושית. היא מראה את המורכבות שבה ומזכירה לנו שמאחורי כל מספר או נתון ישנו סיפור אנושי. למצוא פתרונות לבעיות זה דבר חשוב, אך הדרך לשם נובעת מזכותנו הבסיסית לשאול. כדי שלא נשכח זאת, ספרות משמשת תזכורת ועדות כתובה לכך שהטעם האמיתי אינו בפתרון,
אלא בחיפוש התמידי והעיקש אחר אותה תשובה נחשפת. תודה רבה.